נתיבות ישראל עמוד מ"א שתי שורות לפני הסוף מאמר התורה והגאולה פסקה ד' דיבור המתחיל אישורה שורה רביעית אם כן, אנחנו מדברים כאן על הגאולה, כל מיני משיחי שקר, ופה שהגאולה שלנו היא ודאית, כי היא בנויה על פי שתי אמות מידה א' על פי תורה ב' על עובדות מה הם העובדות? בעניין הארץ וקיבוץ גלויות עכשיו יש עוד הרבה יותר עובדות יש מדינה, יש צבא, יש ירושלים, יש מלחמות, אבל אז תפשינה, יישוב ארצנו ופיתוח ברכתה לנו. איש לאיש יביע אומר ידוע שני אנשים מדברים מחכימים אחד את השני אבל מה שמעניין אותנו זה המשך עץ ועץ לעץ יחווה דעת כי הרי זה הפסוק שמביא רבי אבא במסכת סנהדרין צדיח עמוד ב' עמוד א' אין לך קץ מגולה מזה שנאמר ואתם הרי ישראל אן פיכם תיתנו ופיכם תישאו למיד ישראל כי קרבו לבוא הרי עצים העצים שנותנים פירות זה סימן זה קץ מגולה זה לא השערה או אפשרות או הווה אמינא זה מגולה כמו שרש"י אומר שם אין לך הגמרא אומרת אין לך קץ מגולה מזה מתפרש הוא בזה בבירור מוחלט בתורת השם התמימה בדבר חז"ל בתורה שבעל פה הרא 63 סנהדרין צדיח קץ מגולה גלוי אנשים לפעמים אומרים איך נוכל לדעת מה הסימן יהיה לנו שזה גאולה תשובה אתה כופר על הגמרא הגמרא אומרת אין סימן אין לך קץ מגולה יותר יכול להיות סימנים אבל לא סימן יותר מגולה מזה זה לא יהיה תורה שבעל פה כמו שהוא מתקיים במוראות הדין הגבוה זה גם סימן לצערנו השואה תשנה שואה גם זה סימן עצוב חבלי משיח עד כדי כך שבגמרא
חכם אחד אמר, יתה ולא אחמיני. יבוא המשיח ולא יראינו. יתה, אני רוצה שיבוא, אבל אם אפשר, או לפניי או אחריי. אומרת הגמרא, למה? תשובה, חבלי משיח, כמו חבלי לידה. הוא מעשה בקהילה אחת שהובאו לתאי הגזים עם הרב. אמרו לרב, נו, יש לרב דבר תורה בשביל מצב כזה? אמר כן, כי הרי התפללו יתה ולא אחמילה, יבוא ולא הראינו. זה בסדר גמור, תפילה כזאת. זה לא שהוא מתפלל חס וחלילה שלא יבוא משיח, אלא שיבוא אחריי או לפניי, בסדר גמור. אבל עכשיו יש חבלי משיח, הנה זה פה, זה מולנו, זה עוד שתי דקות. אז כבר לא שייך להתפלל עכשיו. עכשיו, ככה שם גזר, צריך לקבל את הגזרה ואהבה, ושרו, לא זוכר מה, והלכו לתאי הגזים. אז זה גם במפלאות זוועות היסורים, זוועות היסורים האלה, איומים ונוראים, הכלליים והפרטיים, ייסורים לכל אדם פרטי ששם, ייסורים כלל ישראליים שמחסלים שליש של עם ישראל, הגופניים והנפשיים. גופניים, אין מה לאכול, מכות, עבודת פרך נוראה. והנפשיים, מפסיד משפחה, נפרד ממנה, משפילים אותו, מבזים אותו, היום ונורא. החומריים והרוחניים, חומרי, אין למה לאכול, רוחני, אי אפשר שם להתפלל, ללמוד תורה, כן. מודע לסימן הראשון. מה? מודע לסימן הראשון של הפירות. כן. אם זה מהגמרא, זה כזה מפורסם, איך יש חרדים שאומרים שעדיין הבגלות. תראה, זה כל אתה בסוף. אפשר לשאול את השאלה הזאת על כל הוכחה. כי אביי ורב יש מחלוקת. רב, מי לי הוכחה? ואביי לא ידע מההוכחה הזאת. הוא לא קיבל. אז יש, כבר שאלו את השאלה הזאת פעמיים, שלוש, ארבע. אפשרות אחת, שלא למדו, לא התעמקו בסוגיות האלה. מי שלא מתעמק, הוא לא יודע. גם אם הוא נביא, הוא לא יודע. כשהייתי בקיבוץ, ביקר, רב גדול מאנגליה, ומאוד התפעל מהידיעות שלי בעניין שמיטה. נו, בוודאי. כי בקיבוץ זה שאלות יום יום לעבודת האדמה בשמיטה, ובאנגליה לא. קראתי כמה חוברות של הרבנות הראשית וזהו, לא. אבל הוא לעומתו, זה המון. אז מי שלא לומד סוגיה, הוא לא מכיר אותה, אין מה לעשות. גם אם הוא גאון גדול בתחומים אחרים. הלכה כרב באיסורי, ושמואל
בדיני. למה? אומר הראש. כי רב כל היום היה פוסק באיסורי. זה כשר, זה לא כשר. אז זה יותר בקי משמואל. ושמואל ישב כל היום בבית הדין. אז הוא יותר בקי. אז אין. יכול להיות רב קטן שהוא יותר מומחה בתחום מסוים מרב גדול, כי הוא עסוק בו יומם וליל, כמו הסיפור שלי על השמיטה. הוא רוצה לדעת החקלאי חורש, כן, לא, דחק טוב, יש לו שאלות. אז לא התעמקו. כשיש מחלוקת בין חכמים, הולכים על פי הרוב. רוב חוכמה, רוב מניין ורוב חוכמה. ומה אם פה יש רוב מניין, פה יש רוב חוכמה? שולחן ארוך, חושן משפט, קפה אני חושב, מחמירים בשני הכיוונים. מה זה רוב חוכמה? הוא אחד נגדו מאה, אבל יותר חכם מהמאה. כמו שאומר הרמב"ן בשם רב היגאון, שקט בורים כיוצא מצרים לא יכולים להכריע חכם אחד גדול. המספר לא קובע פה. אז יש רוב חוכמה. ורוב חוכמה באופן כללי, ורוב חוכמה בנושא הזה. אז בספר הם הבנים שמחה של הרב שלמה טייכטל בהונגריה, שהיה תלמיד של אדמו"ר ממונקאץ' והיה נגד שיבת ציון ובניין הארץ. בשואה בנס התרבה על יד גן, התעמק בסוגיה, הוא אומר, קודם לא היה לי זמן. פסיקת הלכה והרבנות והישיבה ולבר אלף, יש לי זמן. עכשיו יש לי זמן. ואני רואה, טעינו. כתב ספר שלם, רב סופר חרדי, הם הבנים שמחה, שיש מצווה לעלות לארץ, ויש מצווה ליישב את הארץ. הוא אומר, צריך לומר בענווה, דברים שאמרתי לכם, טעות הייתה בידי. הוא לא אשם, לא לו זמן. אז הוא אמר, כמו כולם. שואלים אותי שאלה, שלא התעמקתי, אני אומר, כמו כולם. יום אחד אני מזמק, זה לא ככה. הנה, כתוב בפוסק הזה, פוסק הזה, פוסק הזה, פוסק הזה. נכון? אלא, כותב, שינית דעתך. כן, שיניתי דעתי. אז מה? צריך לשנות דעתו. הרב יוסף דוב סולובייצ'יק, הגריד, ראש המזרחי באמריקה. יש ספר שנקרא חמש דרשות. כל דודי דופק. מה? כל דודי דופק. לא, זה חמש דרשות. חמש דרשות. זה דרשות שהוא דרש בכנסים של המזרחי, לא יודע, שלוש דרשות, שלוש רצוף. הוא אומר, כשבאתי לאמריקה, הייתי אגודה, לא מזרחי, נגד שיבת ציון בניין הארץ. כמו אבא שלי, סבא שלי, עד רבי חיים מבריסק. אבל לילות, לילות, לא ישנתי שעברתי את הראש. עברתי מאגודה למזרחי. איך הוא חולק על אבותיו? רבי חיים התנגד? לא קשיא.
שני דינים. ככה זה נקרא אצל בריס צבאי דינים. אני אחרי השואה, הוא לפני השואה. אם הייתי לפני השואה, גם אני הייתי נגד. ואם הוא היה אחרי השואה, גם הוא היה בעד. השואה זה בירור. אחראי, אכזרי, נורא, שזה לא מקומנו שם. עובדה. נהרגו 6 מיליון, נו מה, מה? אפשר להתכחש לעובדות? ואז, מאז השואה, התבוללו עוד 6 מיליון. הגויים הרעים הורגים יהודים, הגויים הטובים מקבלים באהבה התבוללות. אז יש לפני השואה, יש אחרי השואה. אז הקושיה גדולה, מה שאתה אומר. אבל יכול להיות גם מחלוקת אביי ורבא. והלכה כרבא, ולא כאביי. אז מה? יש שיטה של החזון איש, להפריש תרומות ומעשרות, בלי הנוסח הארוך. הוא מודפס בכמה סידורים. בסידור של הרב ציודה, הוא כתב בצד, חס וחלילה, חס וחלילה. תלמיד מישיבה חרדית, ראה את זה, אמר מה, וחזון איש הוא לא יודע ללמוד? הוא לא ידע לרנן? הוא אמר לו, ואביי לא ידע לרנן? אבל אני הלך אגב, מה נעשה? חוץ משישה דברים, יעיל כגם, כן. אין הלך אגב, אביי. אז יש מאמר בספר ללכות ציבור. בהתחלה, בהתחלה, של רב ציודה. מכתב ברכה לרב מנדלסון, רב של מושב קוממיות, אגודה. לא פועלי אגודה, כמו שאלבים וזה, אגודה. הרב הזה גנב תינוק מהמיסיון. בית משפט. הוא אמר בבית משפט, אני לא מתחרט. אתם רוצים? תשים אותי בבית הסוהר. הנה באתי עם טלית ותפילין. בבקשה. אז רב ציודה אומר לו, יישר כוח גדול. בספר הלכות ציבור יש בסוף הערות שמה הרקע. אף על פי שבעניינים של כלל ישראל וזה אינני מסכים עם כבודו. אבל בזה, יישר כוח גדול. הבניינים, ציונות וזה, אינני מסכים עם כבודו, ועיין רבד על הרמב״ם, הלכות תשובה. מה אומר שם הרבד? הרמב״ם אומר שמי שאומר שגזור יש לו גוף, כופר אפיקורוס מין. הרבד אומר, יש רבנים יותר גדולים ממנו שחושבים ככה. שהגזור יש לו גוף. יש שני פירושים ממנו. ממנו הוא או ממנו שנינו, הענווה ממנו. לא משנה. כלומר, היו רבנים גדולים שחשבו כגזור יש לו גוף. אבל זה טעות. טעות. אנחנו לא מכירים אותם, אנחנו מכירים רק אחד. אבל הרבד אומר יש. אז הוא טעה, מה נעשה? הרב הזה הוא גדול מאוד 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 מאוד. ובזה, הוא טע. ומשה רבינו טע 3 פעמים. וגם סנהדרין יכול לטעות ולהביא, צריך להביא קורבן פרים של ציבור. סנהדרין אמר זה כשר, כשר. רוב עם ישראל אכל. היום.
מביא קורבן. הוא טעה. אדם יכול לטעות. וגם חרדים יכולים לטעות. אז הרב, תיירתן, לא בספר הזה, אלא מקום אחר. אנשים אמרו לו, שיבת ציון בניין הארץ, אלה כופרים. אז הוא ענה במשל, האשמה שהזקן מת, אלמנה בלי פרנסה. אז אמרו, היא תמלא מקומו. כמובן לא בבית הכנסת, אלא, אני יודע, דברים שונים, ניקוי, ולהעיר אנשים לתפילה בבוקר, כנהוג. טוק טוק, מה טוק טוק? תפילה, מה תפילה? אני כופר, אני לא מתפלל. מה את מפריע לי לישון? רגע, את בת 80? הולכת בקור ובשלג להעיר אנשים לתפילה? לכי לישון. אני אעיר לתפילה. טוק טוק, טוק טוק. נראה אותך קודם בתפילה, כופר. טוק טוק. בפה המלוכלך שלך שאתה אוכל טרף, אתה אומר לי תפילה? טוק טוק. תפילה, לך לזזל. כל הבתים שפה גלבונות. הגיע הרב לבית הכנסת. אחר כך הגיעו לאט לאט בהתגנבות יחידים. בסוף התפילה אמר להם, למה לא באתם לתפילה? הוא? הכופר הזה? הוא יגיד לנו לבוא לתפילה? מגיע לו מכות. אתם צודקים שמגיע לו מכות. אבל הפעם הזאת הוא צדק. הפעם הזאת. אז יכול להיות שאנשים יראי שמיים לא צדקו וכופרים צדקו. גם זה יכול לקרות. והיה בישיבת וולוז'ין תלמיד שקדן עצום עד שהוא נסע חולה, קראו לו דרויאנוב. אמר הרופא, אסור לך ללמוד תורה שנה. מה? אמר הנשיא מוולוז'ין, זה פקודה, אתה חייב. אמר הרופא, זה לא מספיק, אתה רציני מדי. שנה שלמה אתה צריך לספר בדיחות. מה? אמר הנשיא, זו פקודה. השנה שלמה הוא סיפר בדיחות. הלך לכל אחד, תגיד לי כל הבדיחות שאתה יודע, סיפר לו, ולא כל הבדיחות. אבל כיוון שהוא היה אדם מאוד מאוד רציני, הוא רשם כל הבדיחות, 3 כרכים לפי סוגים, ספר הבדיחה והחידוד עם הקדמה כבדה מאוד, ההומור בעם ישראל. מה נעשה? הוא רציני. יש לו בדיחה כזאת. נפוצה שמועה אמיתית שהמשיח עוד מעט מגיע. התרגשות עצומה. במיוחד אצל יהודים ירא שמיים. שבא משיח, אבל זה לא שבא משיח, אומרים לו, שלום. צריך להתכונן. להתכונן רוחנית לביאת המשיח. צריך לעשות תשובה. אז הם עושים תשובה. וצומות. והולכים למקווה. ועושים תשובה במקווה, ואחרי המקווה, טוב, עושים תשובה במקווה, יוצאים מהמקווה, מנגבים עיניים, מהמים, רואים מחזה אדיר, 1,000,000 אנשים, בדרך לארץ ישראל, ובראשם אחד גבוה, המשיח, מה קרה? המשיח בא, אבל הוא לא מצא אותם, כי הם היו מתכוננים לביאת המשיח. הם אומרים, אוי ובוי, המשיח מביא עם ישראל לארץ ישראל ואנחנו נשארנו פה, שאנחנו יראי שמיים. אז הם צועקים, רב משיח, חכה לנו. אומר המשיח, מי זה שם? אומרים לו, זה היהודים מיראי שמיים, שמתכונן להיות המשיח. טוב, נחכה להם. הם גם יהודים. זה בכלל לא בדיחה. זה הדבר הכי עצוב שיכול להיות. הדתיים במדינה הזאת
הם גם. בזה סיכמתי. הם גם. הם לא המנהיגים. הם לא הראש. הם לא הקובעים. הם גם. מפלגות דתיות, כן, יודע, חשוב מאוד. גם. מפקדים בצבא, גם. כלכלה, גם. זהו, אנחנו גם. זה טרגדיה. טוב, מאז השתפרנו, אנחנו מתקדמים בהרבה תחומים. אלא מה הוא כותב בספר עם הבנים שמחה? אתה חושב שהחילונים יעלו לארץ, יבנו את הארץ, אחרי שזה יהיה בנוי, אתה תבוא, כזה. ואתה תנהל את העניינים? לא. מי שבונה, הוא מנהל את העניינים. אז יש להם סברות שצריך להתכונן, צריך לעשות תשובה. הרי בגלל חטאינו גלינו מארצנו. אז אם עכשיו נבוא לארצנו, חוטאים, פושעים, חילוניים, אז מה הועילו? אז יהיה חורבן. סברה נכונה. נכון. אבל זה מחלוקת רב ושמואל. רב אומר, עושים תשובה, נגלים. לא עושים תשובה, לא נגלים. אמר שמואל, גם אם לא עושים תשובה, נגלים. זה מסנדרין סדי זין עמוד ב' למטה. אבל זה לא הגיוני מה שהוא אומר. אחר כך יעשו תשובה. כלומר, זה הלוואה, הלוואה. הלוואה לזוג הצעיר מהבנק. בסדר, קבל הלוואה, ועם ריבית גבוהה, וזה קבל הלוואה. כזור חוננו מלווה. נבוא לפה, פה נעשה תשובה. וכך היה בזמן בית שני, שעלו לארץ. מחללי שבתות, דורכים גיטות בשבת, ונשואים גויות. אחר כך עשו תשובה. יצאו מהם התנאים. ויותר מזה, מגיד משרים, גילוי המלאך לרבי יוסף קארו, פרשת שלח, כמובן. היינו חוטאים במדבר. חטא עגל, חטא זה. חטא המתאוננים. לא מגיע לנו ארץ ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא. נכון, לא מגיע להם. אבל, כמו הזוג הצעיר, אין לו כסף לקנות דירה. בסדר, נתערבה, משכנתה, תחזיר לאט. אבל אם הם מתאהבים בארץ ישראל, אני מכניס אותם. ואת כל ההבנות ישלמו שם זער זער, בפריסה. בשביל זה הוא שלח את המרגלים. שיבואו, ויראו איך זה נפלא, וידברו, וכולם יתלהבו בארץ ישראל. אבל המרגלים קלקלו. והעם גם התלהב הפוך. וכל העדה רצה לסקול את משה רבינו, ומתוך 60 ריבו היו רק שניים שהתלהבו, שזה לא הרבה. החמצה, אותו עיקרון. אבל הפעם התלהבו. הפעם מתלהבים. מתלהבים לעלות לארץ. לא כולם, אבל הרבה. ולבנות הארץ, ומתלהבים ללכת לצבא. 200,000 יהודים באו עכשיו מחוץ לארץ, לצבא. מה? אז זה מעל 200,000. 300,000. זה לא בסדר שהם שם. לא, לפעמים הם בהשתלמות, מותר, לא בסדר. אבל הנה, הם מתלהבים. אנחנו מתלהבים. ארץ ישראל. אז הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, נו, סע,
תשלם זער זער. כמו זה שלוקח הלוואה, אמרנו, משכנתא גבוהה, 2 מיליון שקל, כל חודש משלם 500, תקוע 20 שנה. בסדר, בסדר, אין בעיה. אז זה הקושיה. אנחנו פושעים במדינה הזאת החילונית. אבל מה שהמדינה היא חילונית? א', היא לא כל כך חילונית, אבל קצת הרבה. אומר שם הרב שלמה טייכטל בממן שמחה, מה חשבת? החילונים יעלו, יבנו מדינה דתית, יתלפנו בו? מה, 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 מה חשבת? אז יש סיפור שנקרא רעה, באלף, ברשימה, בתורה. אבל הוא ציפור תמה. למה נקרא רעה? כי הוא רואה רחוק. הוא אוכל נבלות. הוא בבבל, ורואה נבלה בארץ ישראל. הבנתם איזה משל השתמשו בזה? הם בגלות, ורואים דברים רעים פה. אז הוא תמה. יושב בבבל. אתה יושב בארץ, רואה פה נבילה? אין בעיה. מותר ביקורת. ביקורת נכונה, לא נכונה, אבל לפחות יושב פה. הקיצור, הטרגדיה הזאת, היא לא נגמרה. אבל לאט לאט, לאט לאט. גם עכשיו הרבה חרדים באו לצבא. 300,000? לא, לא. 2,000. מה? שמעתי 2,000. לא, זה כבר 3,000. 2,000. באו לצבא. לאט לאט סבלנון. אבל אתה רואה. אותה בעיה חטא מרגלים. שניים. חלש, שניים. גאולה שנייה, 40,000. חלש. אבל זה הרבה יותר טוב משניים. ועכשיו פה, 7 מיליון. חלש. אבל זה יותר מ-40,000. אז מתקדמים או לא מתקדמים? עכשיו התאהבנו. התאהבנו. הוא כותב על זה בספר, אם הבנים שמחה. צריך לעשות תשובה. אז הוא מביא מקורות. עשינו תשובה מהחטא, וימאסו מארץ חמדה. זה פסוק, תהילים, מלכי דמרגנים. עשינו תשובה בזה. לא בכל, אבל לפחות בזה. הספר הזה כתוב בסגנון חרדי. הוא אפילו יצא לאור בהוצאות חרדיות. עם הערות חרדיות, לא יודע. איך הם אוכלים את הספר הזה? יש לי בעיות אחרות בחיים. אבל זה ספר טוב מאוד. הוא לא מדבר כמו הרב קוק, או כמו הרב ציודה, מוראות הדין הגבוה, מפלאות, דברות, זה כללים פרטיים, גוונים, נפשיים, חומרים, רוחנים, עקיפים, אהובה, שכמעט אף אחד לא מבין כלום, וצריך לשבת שבעה על כל שורה. לא, זה בסגנון חרדי רגיל, ארוך גם, חוזר על עצמו כדי להסביר את ספר מומלץ. מי שרוצה יקנה, ימכור ברווח, 10% בשבילי, כמובן. זה קל לקרוא הספר הזה. זה כזה זורם זורם. כל הספר הזה, הוא כתב בליד גג, בלי ספרים. כל המקורות הוא זכר בעל פה. ולפעמים הוא כותב, סליחה, אין לי הספר, אני לא זוכר באיזה עמוד. לפעמים אומר, ראיתי בזה ספר, סליחה, אין לי פה ספרים, לא זוכר איזה. זה זיכרון שאי אפשר לתאר. זה כתוב בילקוט שמעוני, פרק ג' הזו, וזה רק עושה. עכשיו בהוצאות החדשות מציינים מקורות למטה, איפה ש...
ידים. פעם לא היה פירות על העזים? מה? פעם לא היה פירות על העזים? לשים על הגיולה, פעם לא היה? סיפור? הארץ הייתה חורבן ושממה, לא היה מה לאכול. אנשים מתו מרעב כפשוטו. אנשים חזרו לחוץ לארץ, פיקוח נפש, לא מה לאכול. חורבן, שממה, הארץ הזאת. תיירים גויים. מרק טוויין, אנגלי, אמריקאי, שאטו בריאן, צרפתי. זה קבר של עם. זה קבר, המדינה הזאת. קבר. אין פירות, אין כלום. חור. זה היה סמל עולמי. בספרות העולמית של ממלכה, גדולה, חשובה, עכשיו היא חורבן גמור. שממה, אבדון וייאוש. כשרצו לומר, או, המקום הזה חרב, אומרים, חרב כמו ארץ ישראל. זה היה השוואה. זה לא במקרה. הקדוש ברוך הוא גזר שהארץ, ופתאום הארץ התחילה לתת פריה. והיו פה גויים מאוד מוכשרים. גרמנים. או-הו, חרוצים גרמנים. זה לא פול היהודים מפולניה או ספרדים בטלנים. המושבה הגרמנית. וגם הם לא הצליחו. הארץ לא רצתה לתת פריה. טוב, עד כאן היום עם השאלות שלכם. כל שיעור שאלות, אז לא מתקדמים. וזה שאלות טובות. מה נעשה? כן. מביך הנושא הזה. מאוד מביך. מה אתה רוצה? שהחילוני יחזור בתשובה שהוא רואה שהחרדים לא הולכים לצבא. אתה יכול להסביר לו יומם ולילה. הוא לא מבין. הוא באמת אין מה להבין. אז אפשר לקבל דחייה, ברור, דחיית שירות. אבל הוא לא הולך לצבא. אז מה, אנחנו נהרגים בשבילו? אז הוא גר בארץ הזאת בזכות צבא, הוא לא הולך לצבא. הוא לא עובד. אמנם הנשים החרדיות, אחוז עובדות יותר גדול מהחילוניות. כדי לפרנס את הבעל שלהם בתור, אני לא זוכר כמה. 85%. אבל לא הולכים לצבא, מה, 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 מה אתה רוצה לשכנע אותו? מסובך. הוא לומד תורה. בסדר, שילך לצבא, ילמד תורה, נו. נלך לצבא, 3 שנים, אפילו לא. איך קוראים לה? הסדר מרכז, שנה. אז אם הולך לצבא שנה, הוא לא תלמיד חכם בגלל שנה. אומרים שהם... מה? אומרים שהם יהיו פחות דירי שמיים. מתקלקל, מתקלקל. ילך לנחל החרדי. כולם חרדים. יקימו יחידות, כולם חרדים, כולם יאכלו